תהילים ספר חמישי, מזמור קז. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. יאמרו גאולי אדוני, אשר גאלם מיצר, ומארצות קיבצם, ממזרח וממערב, מצפון ומים. טעו במדבר בשמעון דרך, עיר מושב לא מצאו. רעבים גם צמאים, נפשם בהם תתעטף. ויצעקו אל אדוני בצר להם, ממצוקותיהם יצילם. וידריכם בדרך ישרה, ללכת אל עיר מושב. יודו לאדוני חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. כי הסביע נפש שוקקה, ונפש רעבה מלא טוב. יושבי חושך וצל מוות, אסירי עוני וברזל. כי המרו אמראל, ועצת עליון נאצו. ויחנע בעמל ליבם, כשלו ואין עוזר. ויזעקו אל אדוני בצר להם, ממצוקותיהם יושיעם. יוציאם מחושך וצל מוות, ומוסרותיהם ינתק. יודו לאדוני חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. כי שיבר דלתות נחושת, ובריחי ברזל גידיה. אבילים מדרך פשעם, ומעוונותיהם יתענו. כל אוכל תתעב נפשם, ויגדיעו עד שערי מוות, ויזעקו אל אדוני בצר להם, ממצוקותיהם יושיעם. ישלח דברו וירפאם, וימלט משחיתותם. יודו לאדוני חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. ויזבחו זבחי תודה, ויספרו מעשיו ברינה. יורדי הים באוניות, עושה מלאכה במים רבים. הם ראו מעשה אדוני, ונפלאותיו במצולה. ויאמר, ויעמד רוח שערה, ותרומם גליו. יעלו שמים ירדו תהומות, נפשם ברעה תתמוגג. יחוגו וינועו כשיכור, וכל חוכמתם תתבלע. ויצעקו אל אדוני בצר להם, וממצוקותיהם יוציאם. יקם שערה לדממה, ויחשו גליהם. וישמחו כי ישתוקו, וימחם אל מחוז חפצם. יודו לאדוני חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. וירוממוהו בקהל עם, ובמושב זקנים יהללוהו. ישם נהרות למדבר, ומוצא מים לצמאון. ארץ פרי למלחה, מרעת יוש ובה. ישם מדבר לאגם מים, וארץ צייה למוצא מים. ויושב שם רעבים, ויכוננו עיר מושב, ויזרעו שדות, ויתעו חרמים, ויעשו פרי תבואה. ויברכם וירבו מאוד, ובהמתם לא ימעיט. וימעטו וישוחו, מעוצר רעה ויגון. שופך בוז על נדיבים, ויתעם בתוהו לא דרך. ויסגב אביון מעוני, ויישם כצון משפחות. יראו ישרים וישמחו, וכל עוולה קפצה פיה. מי חכם וישמור אלה, ויתבוננו חסדי אדוני.